טוב חברים, היום אני פתחתי ערוץ ישראלי בוי 0522 ואני פשוט רוצה לעזור לילדים שנגיד אם אתם לא מוצאים משחק להורדה, משחק שאתם רוצים להוריד, נכון, ואתם לא יודעים איך להוריד אותו ולהתקין אותו, אז תכתבו לי בתגובות אני אחפש את המשחק. אם אני מכיר אותו אני זה כבר יגיד לכם, אז להוריד אותו באמצעות סרטון, אני אעלה אותו, אני אביא לכם את הקישור של הסרטון, אני אגיב לכם על התגובה, תיכנסו, תראו, תורידו ותהנו. אם זה משחק כמו נגיד GTA סן אנדרס או GTA כלשהו ואתם רוצים אליו נגיד מודים או טריינרים דברים כאלה, אז תגידו לי ונסתדר. אז ביי יוטיוב.